שלום חברים, היום הולכים לשחק פורטנייט. זה הסרטון הראשון שלי, אז בבקשה שימו לייק וסאב. אני מנצל את הסיכוי שהתחבל לאסוני כי אני צריך לנקות אותו, אז הנה זה גם יכול לקרות, גם יכול שהסיכוי שגם יתחבל, מקווה שלא, אבל בואו נתחיל בסרטון. אני מתי שנתחיל. הנה חברים, זה מכניס אותנו. אוקיי, יאללה. אבל פתאום שמתי בלי בניות, נו. סליחה חברים, פתאום שמתי בלי בניות, אבל זה לא משנה. המשחק הזה אני אשים עם בניות. אוקיי, אז תכף נתחיל. תכף יתחיל לנו המשחק. סתם נרקוד. אפשר לרקוד ולקפוץ את זה? לא. אוקיי, ובום. הדשוט? לא. זה בן אדם אמיתי נראה לי. אוקיי, נראה לי זה בן אדם אמיתי. רואים שנייה אני מסדר שתראו גם את העלות. רואים את העלות, שנייה. אוקיי חברים, שנייה. הנה כך סבבה, רואים הכל, אבל את האחרון רגע. רגע, שנייה, אני יודע איך נעשה, הנה ככה. ועכשיו אתם רואים גם את החיים, אתם לא רואים את כל החיים, אבל אתם רואים שיש לך שם 100 חיים וזה. כן, אני מקווה שאני לא אפסיד. וואלה, מקודם ניצחתי שהיה לי כתר, ובסוף הרגתי מישהו שהורג אותי בהתחלה, ואני נעלם לקטר, אחר כך הרגתי אותו, וזהו. הקטר שהיה לו היה אצלי. זה הקטר שלי. יאללה, בואו נשים זה בלון, שתי בלונים. אוף. בואו נפעל. מה זה? לא. למה הוא מרסס? לא נורא. לא משנה, איך מרסס אותי, לא מרסס. אין מה לעשות שהם קצת מעצבנים מרססים. ככה קורה. אוקיי, יש שולגן אוקיי. שזה לא שולגן כמו שהיה קודם. לא כשהיה קודם, אני לא טוב איתו. אז יאללה בואו. אני מקווה שהסרטון הזה יהיה טוב וזה לא יהיה כמו כל הסרטונים שיש לי. יאללה בואו נתפס אנשים. עוד שוקו כזה, אבל לא ניקח 30 כבר אחת. דבר כזה. יש לנו כזה, אבל זה אחר. כזה נראה. אוקיי. נשמיד. לא, עשו אותי, הם עשו.
סרטים הוא לא עושה תוקים. אני אכבד אותו ואני לא אראה אותו. אבל לא יהיה את הבתים כי אסור. אני יכול לתת לזה בם. אני לא רוצה לקבל בם. אז יש מפה גם מיוחדת, אז פה לא עושה טימים. אסור. הנה, הוא חושב שאני אמבוט עליי. לא, הוא רגע. לא, הוא אלוון. או שהוא קרקט. שיט, לא. עוד שנייה אני אתקרב ואני אראה עליו, אני אעשה קצת. בואו נבוא אליו בלי שהוא יודע. בוא נרוג, יאללה. ייי! אוי, הנה הקטע שלי. הוא הרג מישהו, גם הרג אותי בהתחלה. אתם זוכרים? יואו, איזה לוציו! אומייגאד, איזה לוציו. זהו, אני... טוב, וואלה. סכום שנראה לי... צריך למות את זה רק, אני מפחד. יכולים לנצח אותי פשוט. כי עכשיו יותר צריך... זה. להגן על עצמי ובלי שיערו אותי כי נכון מת! יואו, טוב שלי, טוב, יואו. עוד שנייה מעטיתי אבל הוא לא הרג אותי. הייתי צריכה נראה לי מפניות אבל ככה עוד איפה? לא. אסור לי, סליחה דרך. חבל, אבל אסור. פה לא תימי. לא בא לי פעם פשוט. אם היה מותר הייתי עושה, אבל אסור, סליחה. וככה זה. אסור תימי. אבל מפה שמה שיש. שיכולים לדבר עם אנשים שמה כי אפשר תימי. יש אנשים סתם לא רוצה להגיד צורגים סתם נראה לבום ככה, לא אוקיי, תגוע לא, הוא רגע אותי אוי לא, אוי לא תגוע אותי הוא הרג אותי דווקא וואלה בהתחלה דווקא בא להרוג אותו לא שאלה כל כך להגיד שפשוט זה בוט פליז לא עכשיו אוקיי יכול להביא שוב אוקיי לא בוא אליו לפרוץ איך אתה בורח? תגידו איזה בחן לא משנה יכול להביא
לא, מעשים אותי מלא מלא פאק. לא! הפוך שתזהר אותי, איזה מזל. שרתי שיש לי משהו בחבר. אני כבר טופ 10, וואו. זה איתי החבר הזה מזמן. הנה הבן אדם הזה. ובהתחלה הוא עלה רצה להרוג. תהיה, אבל עכשיו לא בהתחלה כאילו. אני צריך שתיים את זה. שימו רק מזון. טוב, זה לא קורה. זה הבן אדם הזה. יש! יו. טוב אני, טוב שלי, טוב. אוקיי. יאללה, שנייה. יו, אני עוד שני מת. עוד כבוד. שנייה בזה. שום בן אדם. איזה מזל. שנייה רק. לא, אבל פאק חיים, לא. מת. וואי, אני בלחץ. לא. אוקיי, חברים, לא נורא. צריך להפסיד בכבוד, אין מה לעשות. להפסיד בכבוד זה בעל, אין מה לעשות, להפסיד בכבוד. אני אחזור לכם מתי שזה יתחיל המשחק. חזרתי, הנה זה התחיל לנו. אני רק שם טלפון כי פשוט שתיתי מים. פשוט אני לא יכול מהטלוויזיה כי זה לא נותן לעשות. קצת לשמה. אוקיי, יאללה. והנשק, אוקיי. יש לנו נשק כבר על ההתחלה. כבר עלות על ההתחלה מהר. כי מהר. אחרי כל פעם מהבית מהר. יאללה חברים. וואו, אחי זהו, לא. וואלה, יש את השולחן שאני רואה הבין את זה. יש פה בן אדם. יש לו סנאי. זה הבוט. אוקיי, חברים, בואו. וואלה, תגידו, אם אתם תראו את הסרטון הזה, אם תאהבו, אז תגיבו לי בתגובות מה אהבתם אותו, כן או לא. לא. כי יש לי סנאיפר יותר טוב, זה טוב לנו. יו חברים, איזה לוט על ההתחלה, כמעט רק התחלנו. וואלה, הוא טוב. מצוין פשוט.
אני יכול כזה להתחבות, אבל למה שאני מתחבא? לא כיפי. וואי, סליחה, שכחתי לשים בניות. אז נגיד שזה סרטון ששחק זה בלי בניות. שחק כאילו בלי בניות. וואלה, אם אתם תסתכלו לסרטון הזה, תגיבו לי בתגובות אם אתם אהבתם, נעשה עוד סרטונים כאלו. מקווה שתאהבו את הסרטון הזה. וואלה, אני מקווה שתאהבו. מקווה. אז בוא נראה מה אתה אומר. אני אקח את זה. זה כמה אני יותר אוהב. הנה. חבל שאין פה ממות, אבל אני יכולה על ממות. שלותי בן אדם לא עליהם אותי. לא לי, קודם נהרג את הבן אדם הזה, כי הוא יותר קרוב. קל לי יורה עליי גם בן אדם אמיתי. יואו, מה? מה זה? זה מוזר, אבל... אוקיי. מאיפה יורים עליהם סנייפ? יורה עליהם סנייפ. הנה. לא, פאק. לא, הרג אותי. התחבאתי. לא, באתי לראות לו בראש. אם הוא לא היה מצליח לראות, אם הוא לא היה מספיק לראות, וואלה הייתי לא מצליח להרוג אותו. אוקיי, כן, ככה זה. וואלה, גם את זה. וואלה. 200, וואלה. אותי פעם אחת, אבל נהרגתי 3 אנשים וזה דווקא. וואלה, לא חיירה. יאללה. בואו נעשה. יאללה. בואו ניקח את זה. אוקיי, מה יצא? אוקיי. בואו ניקח את זה נשים. ניקח את השוטגן ונעלה על זה ונעוף. ומה פה יש? אין פה משהו חברים? יאללה. שים את זה. נעשה ככה. אוקיי. מוקלים כי זה לא אנשים אמיתיים, אז זה בוטים כמובן. גם בוטים פוגעים ואז ככה זה קורה לפעמים, אין מה לעשות. בוטים לפעמים גם יודעים לפגוע. לא כאלו שהם ממשיכים. גם בוטים, זה נושא להם שזה בוטים יכולים לתרגם בעולם. ופתאום יותר לנו טובים בלדם אמיתי, כאלו עושים כזה. עושים ככה, שהם כאילו בוטים גרועים, פתאום בוטים הכי לא יודע, כמו
הם הכי מטורפים בעולם, לא יודע מה. בסדר, אבל עכשיו וואלה דווקא אין בוטים כל כך, אז פחות זה קורה. כאילו נדבר ככה. הנה. איך הוא היה בלתי נראה? הוא היה בלתי נראה, מה? הוא היה בלתי נראה, לא? what the hell? למה אני מחוץ על זה? הוא היה בלתי נראה. משהו פשוט בא אליי, אני לא יודע מאיפה, אבל וואלה, לא ראיתי כל כך. לא שלא ראיתי, וואלה דווקא ראיתי. אוקיי. המשחק הזה כנראה סיים את הסרטון. אז בינתיים תראו. איזה בן אדם אותי? לא, הרג אותי. אוקיי חברים, להיום בסרטון הזה כנראה נסיים. אוקיי, ביי. או בדיוק גם קיבלתי את זה. אוקיי, ביי.